עכשיו בשביל איזה שחי. הקט שניתנה עבור. איזה פרווחים. בין הארבעים שוטפות צנוניות את העמק. הוא היה תהיה בחדש כמובן. ערב יפה וחמים. שחר על גגות ותלבים. שבוע, וקבענו את הפגישה הזאת באולפן, והבטחנו שנחשוף את הפרוור החדש, אני קורא לזה כך, ברשותך, בסדר. אז נציג אותך, זהו חגי רחביה, שלום חגי. שלום רב, כאילו שלא גילו את מול מים על המאדים. המים האלה אין לנו מה לעשות איתם כרגע, אבל איתכם יש לנו מה לעשות, זה בינתיים ההבדל. אז אלה, זה בעצם השלישי. איתך. נכון. בכמה שנים יוסי מאז שהפרברים קיימים? אני הרכבתי את הפרברים. מצחיק אותך. 55 שנים. 55 שנים? נכון. יו, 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 יו. והיה לנו את ניסים, והיה לנו בדרך עוד כל מיני זה, ואורי בסוף, ועכשיו חגי. חגי, אתה חייב לספר על עצמך קצת כשנכיר אותך, מאיפה אתה בא, מה עשית לפני. אוקיי, אני בעיקרון מנגן גיטרה מגיל 15. פעיל בכל מיני תחומים, למדתי ברימון שלוש שנים אחרי רימון, נסעתי לברזיל מתוך תשוקה עזה ללמוד את הז'אנר הברזילאי ואחרי זה דברים התגלגלו, בלי שציפיתי יותר מדי להתעסק במוזיקה כל החיים, הדברים התגלגלו לשמחתי באופן מאוד מאוד טבעי והקמתי הרכב ברזילאי שצנו דיסקים, הופענו בעולם, יצא לי ללוות את מתי כספי בהופעות הברזילאיות שלו, אני מוציא ספרים לגיטרה, אני פועל בכל התחומים. יפה, ואיך נוצר החיבור עם... אוקיי, אני אשאל אפילו לפני זה, איפשהו בראש עברה לך המחשבה שיום אחד תהיה בהרכב כזה ידוע ופופולרי? כמו שאתה מתאר לעצמך, ממש לא הייתי בכיוון, כי במהות שלי אני נגן. אבל אגב, תמיד עשיתי קולות, זמזמתי קול שני לכל שיר ששמעתי, okay. בטרצות, בסקסטות, והנה עכשיו יש לי הזדמנות לבטא את זה בצמד, איזשהו בעיניי מוסד... הקשבת לפרברים בטרצים במהלך כל השנים האלה, ובטח אהבת כמו כולנו. לגמרי. איך נוצר החיבור ביניכם עכשיו? איך נוצר? מי מתנדב לספר? אני יכול לספר ש... אתה ידעת עליו יוסי כשהוא... אני, האמת היא שאני חיפשתי גיטריסט שיתאים לפרברים, מה עושים? נכנסתי ליוטיוב. וואלה? וכן, כתבתי גיטריסטים ישראלים. שמעתי כל מיני. כן. שמעתי כל מיני ו... כי יש לא אחד ולא שניים. והסתכלתי ושמעתי את חגי מנגן ואמרתי, זה הכי קרוב. למה? לצליל? לגרוב הזה שלו, כן? בדיוק, לפרברים, בהחלט. ואז התקשרתי אליו, ואמרתי... מה שמעת אותו מנגן? תנגן רגע את מה שהוא שמע אותך מנגן, חגי. אתה זוכר? הרבה... דוגמה, שנשמע אותך לבד, בלי שיוסי יפריע עכשיו. אוקיי, עכשיו, זה דורש ממך או משניכם איזושהי הסתגלות חדשה, כי אתה התרגלת כל כך הרבה שנים להיות עם שותפים שכבר הרגשתם אחד את השני. אז איך מחברים את הכימיות שלכם בעצם? זה המון חזרות למשל, המון נגינה ביחד? קודם כל היה חשוב לי באמת שחגי אוהב את הפרברים, זה היה הדבר הראשון. וכשהזמנתי אותו אליי, זאת אומרת, שמעתי אותו ביוטיוב, כמו שאמרתי, שמעתי הרבה קטעים שלו, יש לו המון קטעים ביוטיוב, כדאי להקשיב, הוא גם מורה לגיטרה, ואני הזמנתי אותו אליי, והלכתי לעשות לו כוס קפה במטבח, והוא שלח את הגיטרה בסלון, הוא התחיל לנגן קטע, ואני מיד הצטרפתי אליו. אז זה מה שתעשו עכשיו, תשחזרו את הפגישה שלכם בבית שלך. יאללה, נחבר את הגיטרות. Thank you.
כפיים לבד, כי אנחנו באולפן רדיו, ולא הזמן לקהל, ובמחשבה שנייה אני אומר, איזה אידיוט, אני יכול נובי להביא, למלא פה את השלושה מטר מרובע אלה... אנחנו מאוד מתרגשים, דרך אגב. באמת מאוד מתרגשים. מה עוד מתרגש אחרי 55 שנה? לא, בגלל ההרכב החדש, אנחנו מאוד מתרגשים, זה שידור ראשון שלנו ברדיו. אני יודע, אני יודע. וזה מאוד מרגש. וזה גם מרגש אותי שאתם פה. אני חוזר ואומר למאזינים שלנו, שאחרי השיחה איתך, והקדחתי את המפגש הזה, ממש אמרו שהם כבר לא יכולים לחכות, שאנחנו לא רק משדרים את זה ברדיו, אלא אנחנו גם ברגע זה מצלמים את זה, וזה ישודר בדף הפייסבוק, גבי גזית ללא הפסקה, בפני מאות אלפי יהיה לכם קהל ענק היום אחרי הצהריים. תתפלא, אתם תקבלו טלפונים על ימין ועל שמאל, כי דף הפייסבוק הזה יש לו תפוצה מטורפת. לפעמים אני חושב שהרבה יותר אפילו מכמות המאזינים של הרדיו. אז זהו, אז החבר'ה מצלמים עכשיו והכל בסדר גמור. אוקיי, זה הייתה המנגינה. מה לגבי השירים? למה התחברת, חגי, בשירים של הפרברים ששמעת במהלך כל העשרות שנים האלה? תראה, קודם כל, לדעתי, הרכב הזה הרכב גאוני. כי הוא בעצם, הוא גאוני במינימליסטיות שלו. יש פה שתי גיטרות, שני גרונות, בלי פירוטכניקה של סאונדים, של כלי נשיפה, של כל מיני טכנולוגיות חדשות. ואז הנגינה, השילוב הזה של אף אחד לא עשה אותו בארץ, וכמובן המלודיות והבחירה המדוקדקת מאוד בשירים, עשו את הרכב הזה מוסד ש... כן, אני יכול להעיד לגבי, באמת לגבי הפשטות של ההרכב, שהגעתם, חניתם, נכנסתם, תוך 5 דקות, 2 מיקרופונים יושבים פה ואתם מנגנים, וזה נשמע נפלא, נשמע נפלא, ולא צריך מיקסרים, ולא צריך אלקטרוניקות, ולא צריך שום דבר בעצם. זה כאילו המוזיקה הכי בסיסית, נכון? ובגלל זה גם חודר ללב של האנשים, חוץ מכמובן הטקסטים ה... שמשקפים בעצם את ארץ ישראל הישנה והטובה, האיכות המשובחת של הכתיבה, של המילים, נכון, שבינינו נכון. קצת קשה למצוא את ה... אז באמת יוסי, שהוא בעסק הזה קצת יותר ממך, איך בחרת את השירים שבאמת כל אחד מהם היה בחירה כל כך מוצלחת במהלך השנים? תראה, זה לקח זמן. פשוט פנינו לכל מיני מלחינים, והציעו לנו שירים, ולקחנו את מה שמתאים לשנינו, לפרברים. אני רוצה לציין שבתחילת דרכנו לא היו לנו שירים משלנו, שירים ישראלים. אז שתי גיטרות קולות, שרנו שירים מדרום אמריקה. Okay. כל הזמן, ואז בהופעות הקהל היה צועק, בעברית, בעברית. ואז הלכנו לנחום אימן, והלכנו לסשה ארגו, ואז לקחנו שירים. אבל... מה היה הלהיט הראשון שלכם, של הפרברים, הראשונים עם ניסים? אני חושב שזה היה השיר ריח תפוח עוד שנים, בתוך פסטיבל הזמר ב... אתה כבר בעניין של השיר הזה? כן. חגי? כן. יאללה, בואו נלך מההתחלה ונתחיל להתגלגל. כפיים, חבר'ה, זה לא עובד ככה. כולם עובדים פה עם
הקלטת אותנו בשיר. אני... תראה, אני לא רוצה להכביד עליכם, אבל אתם מוזיקאים כל כך מוכשרים שאני יוצא מהנחה שאפשר... אני יכול להגיד עכשיו כל שם של שיר ואתם תרצו אותו. צריך אולי איזה שעה או שעתיים של תוכנית. תחשוב, אני נותן לך רעיון. בינתיים זו, ותראה, אתם אומרים לי עוד, ואנחנו פינים, ויש לנו עוד הרבה מאוד. בינתיים התגלגלו הזמנים והימים, והופעתם המון המון המון, נכון, בהמון מקומות. ורשימת השירים הלכה והתארכה. אני יודע שבכלל לפני שדיברנו איתך לפני שבוע, רק בתוכנית הזאת היינו משמיעים המון אתכם על כל הזדמנות שיכולה להיות. אתה הולך להיות עכשיו סלב, אתה יודע, אתה מוכן לזה, חגי? ממש לא מרגיש ככה, אני בא לשרת את ה... את המוסד, כמו שאמרתי, המוסד, המוסד הזה שאסור שהוא יפסיק. ואני בא בשם המוזיקה, אני בא להביא, אני מביא את עצמי, את הנגינה שלי, את הקול שלי, שהוא לא יהיה דומה לאף אחד אחר, הרכב הזה יקבל צבע אחר. אבל השירים בעצם הם מה שחשובים. זה הלונדון וקירשנבאום של המוזיקה הישראלית של ארץ ישראל היפה. אין בכלל מה לדבר על העניין הזה, אתם. סליחה על ההשוואה, נו, כמובן. בדיוק, כן. אני מקווה ששניכם תמשיכו ותאריכו ימים. אמרת לי שאתם רוצים לשיר שיר אחד על פי בקשתי, נכון? שאני אוהב את השיר הזה, שאמרתי ש... כן, כן, אתה שמעתי... מה זה, השעה יוצא לומי באר. אני חושב שביקשת את שי. את שי ביקשתי. כן, ביקשת את שי. איך אתה עם שי, חגי, בסדר? בסדר גמור. אה, יופי. אנחנו כבר עובדים חודשיים ממש בטירוף לגמרי. מה זה? השיר הזה, ולראות את היופי של השיר הזה, שחוץ מהמנגינה הנפלאה של רחל, שזה פשוט, אין דברים כאלה, העולל כגפן שארית הרחש, ואשלח מנחה לך מזמרת ליבי, כל שיד העצב, לא, זה פשוט אין, זה אופרה. אגב, היא כתבה את זה לפני מותה, זה שיר שיר אהבה נוגה. מאוד מאוד נוגה ומאוד כואב. ומאוד כואב, מאוד. ממש על ערש דווי, שבו היא... אני חושב שזה היה לזלמן שזר. יש שמועה כזאת, ערפד התן זיכרונות כנרת וכולי וכולי. נורא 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 יפה. תגידו, אבל יאללה, בואו נעזוב רגע את העברית. בכל זאת דיברתם על זה, אתה היית בברזיל. ואתה סיפרת שבתחילת הדרך שרתם וניגנתם גם מוזיקה דרום אמריקאית. נכון, אתם נכון. אתם יכולים להוציא לי כרגע איזשהו משהו דרום אמריקאי כזה בכיף? כן, בהחלט. יאללה, בכיף. שוב, אני הגעתי בקשתו של חגי, הוא מאוד אוהב ברזיל. זה גם משותף, אני חושב, להרבה מאוד ישראלים שאוהבים גם את השירים שלנו, אבל גם מאוד מאוד. שיר שגם אהוב מאוד על הקהל. מתוק התפוח. אוקיי. אין
ישן חדש. מתוקת הפומה, הים הוא מלוח, מה שתרמותו, אין טוב מהטוב לא טוב. מתוקת הפומה, הים הוא מלוח, מה שתרמותו, אין טוב מהטוב לא טוב. מה שתרמותו, אין טוב מהטוב לא טוב. תגידו, השאלה הבאה שאני אשאל על ידי המאזינים שלנו היא כמובן איפה אפשר לראות אתכם, מתי אתם תופיעו, הכל... אנחנו התחלנו כבר להופיע כאילו בקטן, בכל מיני אירועים פרטיים, עד שתהיה לנו תוכנית ארוכה של שעתיים וחצי, אנחנו בינתיים מכינים, יש לנו תוכנית כרגע לשעה, שעה ורבע, ועם זה אנחנו הולכים, עובדים מאוד מאוד קשה, עובדים בשקט, ומקווים שההצלחה תעשה את הרעש. ברור. איך אתם מבחינת הפרשי הגילים? יש ביניכם כמה שנים טובות שמצליחות, נכון? לא, לא שזה, לא שואל את זה מטעם של רכילות, אלא מטעם של בכל זאת, לי היה נורא קשה היום להושיב פה לידי מישהו עכשיו שצעיר ממני ב-30 שנה, עכשיו או משהו כזה. מן הסתם, מה שמקשר בינינו זה הכוח, העוצמה של הנגינה ושל השירים, והשירה, והרצון... נמשיך עם המוצר. ואתה ערוך לעניין הזה של הופעות, נסיעות, לילות, דברים שלא עשית קודם. לא, עשיתי... לא המון. לא המון, אבל קודם כל אני מקווה שבאמת יקרה מה שאתה מתאר. אבל בהחלט אני ערוך להופיע וכמה שיותר. יופי. יש לי עוד איזה משהו קטן שהייתי רוצה להזכיר. תגיד, בטח. לגבי אורי הרפז. שהיה המורה הראשון שלי בעצם למוזיקה. אז הנה ההמשכיות שדיברנו עליה, גם עוד. אורי היה המורה הראשון שלי, ואני רוחש לו המון המון כבוד והערכה, והוא מוזיקאי מדהים בעיניי. ואתה שמח להיות הממשיך שלו. אני שמח להיות הממשיך לו, הוא הוציא גם עכשיו דיסק של שירי נחום מימן, ואני מאחל לו המון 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 בהצלחה. טוב, תשמעו מה נעשה עכשיו. יש לנו דקה. אני אגיד מהר שאת התוכנית הזאת הלכו והפיקו עופר פרץ, מנשמר, אבי איצקוביץ' ודנה גזנדה. יש לכם מוזיקת רקע לקרדיטים? בואו ננסה את זה רגע. אני אגיד עכשיו מי עשה את התוכנית. בסדר. עופר פרץ, מנשמר. כן. אבי איצקוביץ'. דנה גזנדה. אדר לא עושה לביצוע הטכני. שי פרלמוט ומליאת מרקה באינטרנט. גבי גזית ללא הפסקה בפייסבוק. תודה רבה לכם, אלה היו הפרברים החדשים.